אומנות אמיתית נוצרת רק כשאתם מוכנים להביט לתוך עצמכם בלי הנחות ובלי פחד. אתה חושב עליי לפעמים? מה? אתה חושב עליי לפעמים? היי, אני המורה שלך. אני מאוהבת בך. אני לא יכולה להפסיק את זה. היא ילדה קטנה ואגואיסטית. את היית ילדה חכמה שידעת בדיוק מה שהיא רוצה. את רוצה מפות נפש? ציירי עננים. שם תחפשי מפות נפש. אנחנו רצינו לטרוף את החיים ועשינו את זה. אבל חשבת רק על עצמך. זה מה רע בזה? מה טוב בזה? למה זה יותר חשוב מלחשוב על מישהו אחר? זה משפט של נעמי. הוא מכיר את כל העולם, הוא אמר שהוא יעזור לי להציג את הארוחה אחרי הלימודים. באמת? אני עובדת על סדרה חדשה של ציורים של אמא שלי. אני מתעדת את המחלה שלה. את חקיינית, בלי טיפת מקוריות. לא מספיק שאת מבקרת אותי על הציורים שלי. אני לא מבקרת את זה. את עוד עושה סדרה משל עצמך, על אמא שלך, כמה מקורי. באמת, מאיפה בא לך הרעיון הזה? זה בהשפעתך, אבל אני... אבל לך תהיה את הארוחה. את יודעת למה? לא כי את מוכשרת, כי את לא מוכשרת. לך, השמשון שמעון הזה שלך, הוא יסדר לך את הארוחה, כי הוא מכיר את כולם. ואת הארוחה שלך, היא תהיה בינונית, בדיוק כמו שאת בינונית. את יודעת שבאומנות אני לא כל כך מבינה, אבל בך אני גאה. תודה, דודה רות. אם אמא הייתה פה, היא הייתה גאה בך מאוד. את באמת חושבת? בטח. היא כאן. ראית הכל? עוד לא. מה עושים העצים? צומחים. ומה הבתים עושים? עומדים ועננים. מתאים לך להיות שטויה.